שלום לכולם, נפתח באיזושהי בדיחה יהודית עממית. מספרים על שני יהודים שנפגשו ורצו להתפלל תפילה, הם צריכים 10, חסר להם 8. הסתכלו ימינה, הסתכלו שמאלה, לא מצאו שום דבר, אף אחד לא יכול לסייע להם. ואז אחד פונה לחברו ואומר לו, תשמע, אני ואתה, אתה ואני, שנינו ביחד, כבר 6. אומר לו חברו, אתה יודע מה? אני ואתה, אתה ואני ושנינו ביחד, יש לנו עוד 6. אז רק שנייה, אנחנו 12, אז 2 מיותרים. שניהם הלכו. אני לא יודע אם הבדיחה הזאת מצחיקה או לא מצחיקה, אבל נדבר היום על איזשהו נתון שיש פה איזה מסר בבדיחה הזו, שכל אחד מהם למעשה מפוזר לפחות לעוד 5 חלקים חוץ ממנו. כל אחד מתוכם היו איזה 6. הנתון המדאיג שמצביע על עלייה בהפרעות נפשיות, שאנשים פשוט מפוזרים בנפש שלהם. לא רק שאתה קם בבוקר אתה לא מוצא איפה שמת מה. זה גם כן סוג של הפרעה. אבל המערכת התקינה היומיומית של התחלת דבר וסיומו ולעשות את זה באופן פנימי, אם זה להעביר שיחה בין שני בני זוג, להעביר שיחה עם ילדים, משפחה, להתחיל איזשהו ספר ולסיים אותו עד הסוף, להתחיל איזשהו משפט ולהיות מובן מההתחלה ועד הסוף, להתחיל איזשהו קורס, איזושהי עבודה ולא כל יומיים להחליף ולחפש את עצמי כי אני לא מוצא את עצמי, יש לי בעיה. זה בעצם תופעה שהיא הפרעה, והיא פוגשת הרבה מאיתנו, אנשים נורמטיביים, מן השורה, מן הקהילה, כולנו מכירים אותם, אבל לא כל כך רואים את זה עליהם, למרות שאם אתה קצת ערני ואתה משוחח עם אדם כזה, אתה מבין שהוא מתחיל מאיזשהו נושא, הוא מגיע לנושא אחר, הוא פוגש את הנושא השלישי, הרביעי, ואולי הוא יחזור לאחד הנושאים שהוא איבד את עצמו בדרך, ואז אתה בעצם אומר לו, מה אמרת? הוא אומר לך, מה זאת אומרת מה אמרתי? מה, אתה לא מקשיב למה שאני אומר? אף אחד לא יודע, לא שומע, לא מבין מאיפה התחלת, לאן הגעת, מה אתה רוצה למסור ומה אתה רוצה להעביר. איך מטפלים בזה? לתורה שלנו יש מענה לכל דבר. קודם כל, התורה מתחילה מהמילים בראשית ברא. בחסידות אומרים המילה ברא היא מלשון בריאות. כל המענה הבריאותי, הפיזי, הנפשי, לכולנו נמצא בתורה. והמענה לבעיה הזו של פרזור הנפש נמצאת במצוות הקל. השנה התחלנו שנה מיוחדת שנקראת, כל השנה כולה נקראת שנת הקל. מה זה בעצם שנת הקל? מהי המצווה הקל ואיך היא באמת נותנת לנו מענה ופתרון לפיזור שגם כל אחד מאיתנו יותר או פחות באיזה קנה מידה מסוים סובל מפיזור. איך יש למצוות הקל מענה לדבר הזה? מהי מצוות הקל? מצוות הקל מספרים שבזמן שבית המקדש היה קיים, המלך היה מוציא במה של עץ ויושב עליה, פותח ספר תורה ומקריא פרשיות מסוימות מתוך ספר התורה שמדברות על יראה, על קיום מצוות, על שמירת הדעת האמת, והשומעים, הנוכחים, כשהיו רואים את המלך כשליח הבורא, מדבר עליהם, מקריא להם את הדברים. הם היו מתחזקים ומזדרזים בקיום הוראות השם. הדבר הזה, המצווה הזו הייתה קורית פעם ב7 שנים. זו מצווה מאוד נדירה במוצאי שנת השמיטה, במוצאי חג הסוכות של אחרי שנת שמיטה, היה קורה כל הטקס הזה, המלך עם הבימה וכל האנשים מתווספים בבית המקדש, וכך הייתה מתקיימת המצווה הזו. עצם ההגדרה של המצווה בשם הקל, היא כבר אומרת לנו, הנה, זאת התרופה לפיזור, הקהל, הציבור, הסייפה, הליקוט, החיבור, שפתאום רואים ופתאום מזהים את כל שכבות העם. כי מי נדרש, מי התחייב להיות במעמד הקל? כולם. לכאורה תבוא ותגיד, האנשים הפשוטים שלא יודעים כלום, לא לומדים תורה, לא יודעים מקיום המצוות, הם צריכים לבוא פעם ב7 שנים להתחזק בזה. צריכים לקבל את הנקודה, ועד 7 שנים, בפעם הבאה, מקווה שלא יהיה להם איזה שהם תקלות בדרך, אבל הם אלה שמוכרחים במצווה הזו. זה מעניין שהרמב"ם לא כותב ככה. ולאמיתו של דבר גם החכמים והגאונים שיודעים את כל התורה כולה, גם הם היו משתתפים בתוך המעמד הזה, וגם להם היה חיוב
לקבל את הדברים מן המלך ולהזדרז בקיום המצוות ולחזק את דת האמת. למה זה באמת ככה נפרס על כל שכבות האוכלוסייה? הרמב"ם מסביר. המצווה הזו היא מצווה מאוד מיוחדת. משמעות המצווה, כפי שכותב הרמב"ם, זה לזרז את העם בקיום המצוות ולחזק אצלם את השמירה על דת האמת. הברית שקראת איתנו הקדוש ברוך הוא בהר סיני, הברית הזאת היא ברית נצחית. אבל כמו הרבה דברים, הברית הזאת יכולה להתכסות באבק. אבק השגרה, אבק השכחה, התגשמות, התרחקות, הסחי דעת, כל מיני דברים יכולים לכסות על הברית הזו. אנחנו זקוקים מדי פעם לאיזשהו טיימינג, עיתוי מסוים שיעורר בחזרה את הקשר העצמי, החקוק, הנצחי, בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא, אותו קשר נפלא ועצום שקרה במתן תורה. לכן המלך היה מרכז, מקהיל את כל העם פעם ב7 שנים, כדי לתת לו את הזריקה הזאת המעוררת, לחזק אותו, לזרז אותו בקיום המצוות. הנקודה הזו שבמצוות הקל, היא לא פגה אף פעם. אף על פי שהיא תלויה, המצווה הזאת היא רק כאשר יש לנו בית מקדש. אבל עצם הפעולה והמשמעות שלה, לחזק אותנו בזיכרון על הברית, על הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא, זה דורש ונדרש מאיתנו, כל יום ויום. לכן, בשונה מכל המצוות, שיש איתם כוונה ומעשה, מחשבה ופעולה פרקטית שצריכים לבצע, כמו תפילין, לדוגמה שאמרנו, אז יש לנו שני צדדים בכל מצווה. מצוות הקל, נכון שהיא תלויה בכך שיש לנו בית מקדש, אבל עצם המצווה עצמה, היא הקירוב שלנו והחיזוק שלנו אל אותו מעמד נשגב שבו נחרטה בינינו ברית, בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, בהר סיני, נתינת התורה, נתינת המצוות. התורה, תורת האמת, נעשינו אז לעם. הרעיון הזה לא פג אף פעם, לא חסר בו אף פעם, למרות שצריך בית מקדש ושהדברים יקרו בפועל ממש. אבל סוף כל סוף, הרעיון הזה, שייתכן שיהיה לך היסח דעת מן הברית הזו, ואתה תעשה מה שאתה רוצה לכאורה, תבחר בדברים אחרים, תסתה לדרכים אחרות. אבל פעם בכמה שנים, פעם ב7 שנים, אתה היית מוכרח להקהיל את עצמך עם שאר הקהל אל בית המקדש ולשמוע ולראות את המלך ולחוש ממש ממש כאילו אתה עכשיו נוכח בנתינת התורה בהווה. הנה הקולות, הנה הברקים, הנה ההר סיני כולו עשן, וקולות השופר והלפידים והאימה והזיע והרטט שהיה שם, צריך לחול עליך ממש כחוויה כאן ועכשיו בהווה. לכן כשהגעת למעמד הזה של הקהל היית צריך פשוט להכין את לבך לכך ולהיות מרוכז בדברים, להתבונן במלך הזה שהוא שליח הבורא, והדברים שנמסרים ממנו הם בעצם נמסרים משמיים עכשיו ממש כמו בסיני. זה היה פשוט מלכד אותך, מלכד אותך מכל ההסחי דעת, מכל ההפרעות, מכל הפיזור שלך אל הנקודה, אל הייעוד שלך. וכאן אנחנו רואים את המעלה של מצוות הקהל על שאר המצוות. בכל המצוות כולם ייתכן, ובוודאי שאפשר לקיים את כולם, אבל ייתכן שחסר איזה פרט מסוים. אבל פרט מסוים אחר תמיד יהיה קיים בכל מצווה. ותמיד תוכל לקיים אותו ברובד הזה, ולכן המצוות הן נצחיות. אבל מצוות הקהל, היות ומשמעותה העיקרית היא להקיל את העם, לחזק את הקשר, את הברית עם הקדוש ברוך הוא, אז זה עצם המצווה, זה אף פעם לא תלוי בשום דבר, אלא רק בעיתוי מסוים. פעם ב7 שנים זה חוזר, וזה משדר לתוך העולם שלך את אותו מסר שהיה בפעם הראשונה בהר סיני. המלך היה עושה את זה כשהיה בית מקדש, כולם היו מתאספים וכך זה היה קורה. אבל לגבינו ובימינו אנו, שלצערנו אין בית מקדש, המצווה הזו ממש כמעט בשלמותה קיימת, בלי שום דבר שחסר. הנה לנו בעצם המענה על הנקודה שהתחלנו, שכל אחד מאיתנו מפוזר, כל אחד מאיתנו לא ממוקד. כמה פעמים רצינו לעשות משהו והתחלנו והפסקנו באמצע. ניהלנו שיחה עם בן הזוג והוא לא הבין אותנו כי סתינו לעוד 1001 נושאים.
הילד שלנו לפעמים שמע מאיתנו איזושהי הוראה ולא נתנו את כל תשומת הלב בדבר הזה, ולכן לא עבר המסר, ולכן הוא לא ביצע את זה. יכול להיות שמאוד מאוד התעצבנו, למה הוא לא מבצע את מה שאנחנו אומרים לו, כמה פעמים אני צריך להגיד לך וכולו וכולו וכולו, אבל באמת הבעיה היא לא בילד. הבעיה היא במי שמנסה להעביר את המסר ורק הוא מפוזר. מצוות הקהל באה ואומרת לנו, אסוף את עצמך, תלקט את עצמך, תהיה אתה המלך. אותו מלך שהיה יושב על במה של עץ ומקריא דברי התורה לחזק את דת האמת, אותו מלך זה לא אחרת מאשר אתה, כאן ועכשיו. הרי מה זה מלך? זה מרומז בשלוש אותיות. מם למד חף. מוח, לב, כבד. אלה הם שלושה מוקדים עיקריים שעל פי הקבלה הם מהווים מוקד שמשלח ערוצים לפקד על מימד מסוים ברובד כלשהו בנפש שלנו. המוח על החלק השכלי, הלב על החלק הרגשי, והכבד על החלק המעשי. ומה שמסתעף מזה זה אינסוף הסתעפויות ממעשים כלשהן, רגשות ומחשבות והשכלות ותובנות, מוח, לב, כבד. כשאנחנו מאחדים את שלושת המוקדים הללו כמקשה אחת, שהכל מתחיל מחשיבה, ואחר כך יש הרגשה נכונה ומותאמת בהתאם לחשיבה. מילא המעשה הוא מדויק לפי מה שחשבתי ומה שהרגשתי, והוא מלא בתוכן. אז הכל נעשה מדויק. מצוות הקהל באה ואומרת לנו, אנחנו בעצם צריכים להקהיל את עצמנו. ייתכן שהנפש שלנו נשברה לרסיסים, וכפי שסיפרנו בבדיחה של אני ואתה, אתה ואני ושנינו ביחד, כל אחד בעצם הוא איזה כמה וכמה דמויות. מצוות הקהל באה ואומרת לך, כאן ועכשיו אתה יכול למקד את עצמך, לחדש את הקשר שלך עם הקדוש ברוך הוא, לרענן, להסיר את האבק שכיסה את הקשר הנצחי שלך עם הקדוש ברוך הוא. זוהי מצוות הקהל, זה המסר שלנו מפרשת וילך, ששם נמצאת המצווה הזו, וממש על פי רמז, לפי ספר המצוות של החינוך, אז כתוב שמצוות הקהל היא המצווה האחת לפני האחרונה. אם יש תרי"ג מצוות, אז מצוות הקהל האחת לפני האחרונה זה תרי"ב. תהפכו את סדר האותיות, תראו שזה נותן את המילה ברית. מצוות הקהל משמעותה לחזק את הקשר, לרענן את הברית, לחוש את הדבקות הנצחית שיש בינינו לבין הקדוש ברוך הוא בכל רגע ושלב במציאות שלנו. כשאנחנו נקבל בחזרה כביכול את הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא, ממש כנתינתו מסיני בברית שהוא קראת איתנו, זה ימקד אותנו, לכל אחד מאיתנו יהיה בשביל מה להתעורר בבוקר. תהיה לו נקודת ציון שאליה הוא רוצה להגיע, יהיו לו יעדים, יהיו לו ממילא הישגים, כאלו או אחרים, בקנה מידה כזה או אחר, אבל לפחות אתה יודע לאן אתה שואף. אתה אדם שואף, אתה אדם שיש לו יוזמות, אדם שרוצה להגיע להישגים כלשהם, בתחום הזוגי, הכלכלי, הרוחני, עבודת השם, החינוך, ההורות שלנו, התחום הפיננסי, העבודה שלך, כל התחומים, אתה רוצה ללמוד איזה קורס מסוים. כשיש לך הנחיה של תורה, יש לך את הנקודה, יש לך לאן להגיע, יש לך לאן לחתור. זה המסר שלנו להיום, המענה התרופתי לבעיה של הפרעה נפשית, נמצא במצוות הקהל. בואו קודם כל נקהיל את עצמנו, נשתלט על עצמנו, ואז נוכל באמת, כאדם שהוא קצת יותר מדויק, נגיע להישג מסוים של דיוק עם עצמנו, עם השאיפות שלנו, עם היעדים שלנו, נוכל לקחת את המסר הזה ולהעביר את זה בקהילות אחרות. לפגוש אנשים אחרים, לפגוש קודם כל את המשפחה שלך אולי, לפגוש את הקהילה שלך שמסביב, ליצור איזשהו מגע עם אנשים אחרים כדי להעביר להם את המסר הזה. שכשהשנה הזו פרוסה עליה מצווה אחת כללית שנקראת הקהל. בואו נשתמש בזה ונגיע להצלחה. בעזרת השם שלכל אחד תהיה שנה טובה ומתוקה וגמר חתימה טובה. תודה רבה.